הסיפור שלנו הוא לא סיפור אחד. הסיפור שלנו מורכב מאלפי סיפורים. סיפורים ששייכים לכולנו. סיפורים בני אלפי שנים. סיפורים של מיליוני יהודים לאורך ההיסטוריה. פותחים ספרים שאף אחד לא נוגע בהם, ופתאום אתה מוצא שם איזה סיפור. אתה מבריק אותו, ופתאום עומד כמו סיפור שאפשר היה לספר אתמול. תמיד אהבתי סיפורים. אני חושבת שכל מה שקורה סביבנו זה סיפורים. אבל איפה סיפורי העם היהודי? למה אנחנו מכירים את סיפורי האחים גרים יותר מאשר שאנחנו מכירים את הסיפורים של חז"ל? פרויקט אגדה שמרוכז ומנוהל על ידי מרכז אלמן שזר מביא לכל בית בישראל ובעולם את סיפורי העם היהודי בדרך נגישה, אוהבת, מחברת, מסיפורי חז"ל ועד ימינו. הרוצה להכיר את נשמת האומה ילך אל המעשייה. כך אמר וחשב ביאליק, שדמיין לעצמו את קיבוץ הגלויות הרוחני שכולל מסורות וסיפורים מכל עדות ישראל ומכל התפוצות. מה שביאליק, רבניצקים ואחרים לא יכלו לחלום, זה שכל זה יבוא לידי ביטוי באופן הדיגיטלי המתקדם ביותר. שכבות של מידע נגישות לכל אחד. האש שרפה את העבודה שלהם, אבל אי אפשר לשרוף סיפורי חסידים. אנחנו אספנו מחדש 800 סיפורי חסידים, והרגשנו שאנחנו ממשיכים את המפעל החשוב של אותם גדולי רוח. ארון הסיפורים היהודי יהיה מלא אם יהיו בו סיפורים מפולין ואשכנז, סיפורים חסידיים, אבל גם סיפורים על חכמי המזרח, ממרוקו ועיראק ופרס, וכך ניצור עולם סיפורים גדול ועשיר. רוצים לשמוע סיפור? כן! סיפורים יכולים להוות השראה למוזיקאים. אנחנו גם יזמנו חרמת יוצרים. למדנו סיפור של רבי נחמן מברסלב. פתאום נולד לי רעיון לשיר והתחלתי לכתוב אותו. באופן ישיר קיבלתי השראה מסיפור שלמדנו בחממה, ויצרתי ממנו שיר שהוא לגמרי שלי. את הסיפורים אפשר להפוך לאנימציה, או לעשות מהם פודקאסטים לילדים ולמבוגרים. כי רק כך תוכל להשיג שלום עם הבריות, ובעיקר עם עצמך. אנחנו רוצים לקחת את האוצר הנפלא הזה שנקרא סיפורי העם היהודי, ולתת אותו לחברה הישראלית. אגדה, בית סיפורי העם היהודי. גם הסיפור שלכם נמצא כאן.